למכון המקדש הגיעו בחג הפסח 3,000 מעולי הרגל שהגיעו לירושלים וביקרו בתערוכת כלי המקדש של המכון. כל מי שנרשם הובטח לו שישתתף בהגרלה, עשה את ההגרלה. פה יש לנו את כל הכרטיסים של האנשים שנרשמו, שביקרו במכון. אני פותח, אני מערבב את הכרטיסים, נראה מי עלה לנו ראשון. אני מאיר גולדמינץ זכה בפרס ראשון, וזה הפרס שאנחנו רואים פה, פאזל 24 חלקים, פאזל המקדש, שיוכל הוא והאחים שלו לשחק ולהכיר את המקדש על הגפיו השונים. ואיזה כרטיס יצא לנו? יצא לנו הכרטיס הבא, אליהו בן אשר, והוא זוכה בפרס שני, פרס מאוד יפה, מנורת זהב טהור, ספר מתאר מה זה מנורת הזהב, עם סיורים מאוד יפים וחשובים, מחקר חשוב, על פי זה אפשר לעשות את מנורת המקדש, אולי יחכים אותו מאוד. ומכאן אנחנו עוברים בפרס השלישי, ושוב מדברים, הרבה פעם נוספת, הרבה ביתן, ויצא לנו משה נחמן, והוא זכה בפרס שלישי, פרס מאוד חשוב, סידור המקדש, שני כרכים שאפשרו לזוכה, למשפחה שלו, להתפלל יום ביומו וגם בשבתו וחגים, סידור המקדש, הרבה מאוד סידורים. לכל הזוכים, נאחל שיזכו כולם לעלות הרגל לירושלים במהרה בימינו, את ההגרלות יעשו כבר בבית המקדש, לכל אלה שקיימו את המצווה, להיכנס לחצרות הקודש, להקריב קורבן פסח ואת כל השאר, לכולם, ברוכים הבאים בשם השם ורחמוכם מבית השם.